היי אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם אני מיכל. כמו שאתם רואים, פתחתי חלון קצת לנשום אוויר צח. וואלה, זה בוקר, אבל השמש לא רוצה לצאת. כאילו, סיסטר, מה נסגר איתך? כל כך משעמם בבית. אין, הסגר הזה עוד יחרפן אותי. אפרופו שיעמום, אוקיי, אני חייבת לספר לכם את זה, סיפור מצחיק. מי שראה את הסטורי באינסטגרם שלי, אז בטח כבר ראה. אבל יש המשך לסיפור, שאת זה לא סיפרתי. בקיצור, אני אתמול העליתי סרטון לערוץ הראשי, הכל טוב ויפה, פתאום אני שמה לב, למה האינטרנט לא עובד? אז אני בודקת את החשמל, אני רואה גם האורות לא עובדים. אז אמרתי, בסדר, הפסקת חשמל. אני מחכה ומחכה, ושעות עוברות, ואני לא מבינה למה החשמל לא חוזר. כאילו, מה זה ההפסקה הארוכה הזאת? הרי זה אמצע יום, לא תגידו לילה. אני רוצה לעבוד, כאילו, רציתי לצלם ולוג, רציתי לערוך. אני אומרת, טוב, אני אצטרך לבטל את היום עבודה שלי. עכשיו, אני בן אדם שיש לו מזל נחס. תמיד שיש לי מזל נחס, אני איכשהו מנסה למצוא כזה משהו חיובי בתוך השלילי, ואז אני שמה לב שיש לי 20% בפלאפון. בוא ניקח מתן היד. מה מסתבר? המתן היד נגמר, צריך להתין אותו גם. אז לא יכולתי להשתמש באף מכשיר טכנולוגי. אני מרגיש גישה כמו האדם הקדמון. זה התחיל בצהריים, בדיוק שהייתי צריכה לעשות מלא מלא דברים בפלאפון שקשורים לעבודה. אמרתי, אין, זה חוק מרפי, בכוונה, עכשיו זה לא יעבוד לי. אז אמרתי, טוב, בוא ננצל את ההפסקת חשמל הזאת ונעשה דברים, כי אני לא הולכת פשוט לבהות בקיר. באמת, אני חושבת שזה בא לטובתי לגמרי. אני פתאום נהייתי יותר פרודקטיבית ממה שאני. התחלתי לנקות את כל הבית, לסדר את כל הבית, לשטוף כלים, לקפל כביסה. עשיתי לעצמי לק והספקתי להוריד את הלק. בקיצור, וואלה, עשיתי מלא דברים שדחיתי כל הזמן, והודות להפסקת חשמל הזאת, אז סוף סוף עשיתי אותם. בקיצור, מפה לשם אני מתחילה להתחבר לעצמי. באמת, זה נשמע הכי קיצ'י בעולם, אבל אתם לא מבינים, זה גרם לי פתאום לחשוב כל מיני מחשבות על החיים, ממש כזה להיות רגועה. פתאום אני לא דואגת להתעדכן ברשתות. פתאום צצו לי רעיונות ממש ממש טובים. הרגשתי שהניתוק הזה מהטכנולוגיה כל כך עשה לי טוב לנפש ולראש. עכשיו, גם הייתי לבד בבית, ניקיטה היה בעבודה, אז ממש יכולתי להרגיש את הלבד בלי מצלמה, בלי אנשים, בלי רשתות חברתיות. שלגמרי ממליצה לכם, ככה באמצע יום חול, אם אתם יכולים ואין לכם לימודים או משהו כזה, לבדוק איך זה להתנתק מהכל יום שכולם לא מנותקים. ואז ניקיטה חוזר מהעבודה, ואז אני שמה לב שהאור של כל השכנים עובד, רק לנו אין. אז אני שואלת את ניקיטה, אתה יודע למה זה ככה? ואז הוא הולך לאיפה שיש את הארון חשמל, הוא מצביע לי ואומר לי, את רואה מה זה? זה פקק, נפל הפקק. כל מה שהיא צריכה לעשות זה פשוט להרים את הפקק וכל החשמל יחזור בבית. אני לא מבינה בדברים האלה, אולי יצאתי טיפה טיפשה, אבל בסדר, לא באמת הייתה לי הפסקת חשמל, אבל אני עדיין שמחה שזה קרה, כי וואלה, זאת הייתה חוויה. אהבתי את הרוגע הנפשי שזה נתן לי. טוב, הגיע אליי המשלוח הכי מרגש בזמן האחרון. מי ששלח לי את זה זו חברה סופר מפורסמת בחול, שהייתי באלם שהם רוצים לשלוח לי מוצרים. שתבינו שהם שולחים מוצרים ליוטיובריות שאני הכי אוהבת בחול, אלישה מרי ורמי ועוד מלא מלא יוטיובריות. קוראים לחברה הזאת דרנק אלפנט, שבתרגום לעברית זה יוצא פיל שטוי, וחול יש עליהם הייפ מטורף. בוא נראה מה יש כאן. An elephant walks into a bar. פיל נכנס לבר. יש כאן מכתב ומצויר על זה פיל. אז יש כאן בעצם חוברת, שבעצם יש כאן הסבר על החברה וכל מיני מוצרים שיש להם. יואו, אני רואה כאן מוצרים שהיוטיוברות שאני אוהבת תמיד ממליצות עליהם. לא ציפיתי לזה, אני בהלם. ממש מעניין אותי אם מה שכל היוטיוברות אומרות זה חרטה או שזה אשכרה טוב, כי אני לא באמת מכירה את היוטיוברות אישית. אני לא יודעת מי באמת כנה עם הצופים שלה, מי תעשה הכל בשביל כסף, אז אני לא יודעת על מי באמת לסמוך. למרות שאני חייבת להגיד שעל אלישה אני, לפחות ממה שזה נראה, אני סומכת עליה בעיניים עצומות. אז יש כאן תיק של דרנק אלפנט, שתיק סופר חמוד. הם שמו כאן כל מיני מוצרים שלהם. אז יש כאן, וואי, האריזות ממש יפות. סרום לילה. איזה מגניב, תראו.
מיני ליפ בלם, שהאמת שהוא ענק. קרם רטינול שאמור להחליק את האור. מיני סרום אינטנסיבי. קרם לעיניים. סרום ליום. סבון פנים שהוא ג'ל. אין לה מוצרים שלהם ריח. ומה שהבנתי זה טוב שאין לה מוצרים ריח. זה הסרום האינטנסיבי הזה שהראיתי לכם, רק בענק יותר. מהמוצר הזה אני הכי מתרגשת. כל בלוגרית שראיתי המליצה עליו. קרם פנים. ואז יוצא חומר. באמת שרציתי לקנות מוצר כזה. יש משהו דומה לזה בקליניק, שזאת בעצם חמאת פנים שמסירים איתה את האיפור. קול, תסתכלו, זה מגנט, זה נתפס ככה, כדי שאני לא אכניס לתוך המוצר חיידקים עם האצבע שלי. יש כאן כפית קטנה, אני אגע בכל זאת, זה מרגיש כמו שפתון. מיני בוסטר קטן, שזה בעצם אבקה. יש כאן, אני לא ממש מצליחה להבין מה זה, אני אחקור את העניין. ויש בפנים דוגמית של סרום לילה קטן. זה גם קרם פנים שאמור לעשות פעולות אחרות. טיפות שמן לפנים, שלאחרונה הפנים שלי יבשות בטירוף, אז חזרתי למוח שמנים. זה נותן יותר לחות לאור הפנים שלי. יאללה, בא לי להשתמש בזה עכשיו. תודה לדרנקי אלפנט, אפילו שהם לא מבינים בכלל מה אני אומרת. Thank you very much. אז אלו המוצרים שאני הולכת לנסות אותם עכשיו. סיימתי להשתמש במוצרים, כמובן אני אתנסה בהם עוד, אני לא יכולה אחרי פעם אחת שהשתמשתי בהם להגיד לכם מה דעתי. מה שכן, זה לא עושה לי שום תגובה אלרגית, זה לא עושה לי אדמומיות, זה לא שורף, זה נותן לי מלא לחות. וואי, אני חייבת להגיד לכם, מאז המסיכה ג'ל של קרליין, אני חוששת שכל מוצר יהפוך אותי לאדומה. אז אני שמחה לראות שזה לא. אני כבר איזה כמה שעות טובות עושה מרתון של נטפליקס. ספרו לי מה אתם בימים אלו רואים בנטפליקס. אני רואה עכשיו דיינסטי, חולה על הסדרה הזאת. תגידו, גם אתם בגלל כל הסגר הזה עושים מרתונים מטורפים של סדרות, או שרק אני מגזימה? אז מי שצופה בוולוג שלי של המטרות שלי ל-2021 בטח שמע שאני רוצה לחזור לפודקאסט. אני כל כך מתרגשת לגבי זה, יש לי מלא מלא רעיונות שבא לי לעשות. אני יודעת שרוב האנשים שצופים בוולוגים שלי לא אוהבים את הפודקאסט, בגלל שהם לא אוהבים פודקאסט בכללי, וזה בסדר לגמרי, כל אחד ומה שהוא אוהב. אבל כן, יש מספר מסוים של אנשים שכן אוהבים את הפודקאסט, ואני עושה את זה בשביל אותם אנשים, וגם בשביל עצמי. בא לי ככה לשחרר הכל החוצה. עשיתי הפסקה מאוד ארוכה. אני חושבת שהפודקאסט האחרון שהעליתי, אני אשים לכם את הפלייליסט של כל הפודקאסטים הקודמים. ב-2019, סך הכל הוצאתי 8 פרקים, חופרים במיוחד. אז אם יש לכם איזו תעסוקה לנקות, לסדר, whatever, ובא לכם להקשיב. אני לגמרי אוהבת להקשיב לפודקאסטים כשאני עושה מטלות בית. מי שהקשיב לפודקאסט שלי יודע ששם אני מספרת הרבה יותר וחושפת הרבה יותר דברים שאני גם לא אומרת בסרטונים או בבלוגים. עכשיו אני הולכת לרשום רעיונות לנושאים לדבר עליהם בפודקאסט, ואני אשמח שגם אתם תכתבו לי על מה הייתם רוצים שאני אדבר בפודקאסט שלי. גם רציתי לשאול אתכם אם אתם רוצים שאני אעשה שם פינה כזה של שאלות תשובות שאני אייעץ לכם בכל מיני דברים. וגם חשבתי על רעיון אולי מדי פעם לארח חברים שלי ובעצם נדבר ביחד. מה דעתכם? תראו מי הגיע הביתה. שלום שלום, ואל תבוא לי בחלום. אז איפה לא בוא לך? במציאות. סבבה. סתם, תבוא לי גם בחלום. אוקיי. אני רוצה לחלום עליך. אני חולמת עליו הרבה. כן, תמיד יש לי חלומות רעים עליו, אני לא יודעת למה. כי את, מה לעשות, יש כזה שאוהב יותר, יש כזה ששונא יותר. ממש לא, אני אוהבת הרבה יותר ממך. לא, אני באמת חייבת להבין למה זה ככה. כאילו, המוח שלי, אתה תמודה שלי, לא איתנו. בתיאבון. אני אעשה לכם ASMR. וואו. אתם
תנחשו מי לא סיים את הוולוג ותסיים אותו עכשיו. אני. אז המשפט של היום הוא של תהל וזנה, והיא רשמה, השבוע הזה יהיה נפלא אם תבחר להפוך אותו לכזה. לגמרי חברים, זה הכל עניין של גישה. אני מקווה שנהניתם מהוולוג. אם כן, אתם מוזמנים להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון. תשלחו את זה לחברים ותעשו לייק. ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו מיקרופון ירוק. אם אתם רוצים לרכוש את המרץ שלי, קישור בתיבת מידע למטה. אגב, מה שאני לובשת עכשיו הבאתי בכלל לניקיטה. אם אתם רוצים לראות את המתנה הענקית שהבאתי לניקיטה לנוביגוד, זה בערוץ הראשי. אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה, ושיהיה לכם יום נפלא. ביי יוש!